צריך להפיל את הקיר, נניח. בסדר? קדחת במקדח, מצד לצד. פעם אחת, מה קרה? יש חור אחד. עכשיו אתה אומר, נעשה עוד חור, עוד חור, עוד חור, עוד חור. מה יקרה? בסוף לא יהיה קיר. זה ההבדל. יש בן אדם אומר, אני פעם אחת הצלחתי להגיע לסוף. זה מה שאומר, אני הגעתי לסוף 10,000 פעם. אתה משווה? שהוא מדבר על הסוף, הוא מדבר על 10,000 פעם בסוף. עכשיו אתה אומר, זה כמו אחד עשה צניחה חופשית, ויש אחד שעשה 20,000 צניחות. זה אותו מיומנות, הוא יכול לצנוח בין העצומות. הוא, לפי תחושת הרוח, הוא כבר יודע באיזה מרחק הוא נמצא. אתה מבין מה אני מתכוון? עכשיו רגע, בוא נתקדם קדימה בסיפור. אבל אני כאילו... או שאני במקום אחר. בואו נתקדם קדימה בסיפור. אני נכנס לעצמי... מה זה? יש! כאילו יש אותי! זה הכל תמיד באופן יחסי. עכשיו... לא, לא, אני רוצה להסביר. עכשיו תקשיבו טוב, תקשיבו. מה זה נקרא להגיע לאחדות? ואיך מגיעים לאחדות? להגיע לאחדות, פירושו לחוות שזה אחד. לחוות שזה אחד, לחוות שאין הבדל בין שני דברים. לחוות זה לידי ההבנה, שכלית. עכשיו, ככל שהשכל שלך מצליח יותר תהליכים בעולם להבין למה הם דומים אחד לשני, אם אתה עכשיו שומע על בעיית הרעבים באפריקה, אתה שומע על הבעיה של גלעד שליט, ואתה מבין איך זה אותו בעיה בדיוק בשתי צורות שונות? איך הוא משפט לך? אתה עכשיו שומע בטלוויזיה בעיית הרעבים באפריקה. בעיית הפילים? הרעבים באפריקה. הרעבים. ואז המנחה אומר, ועכשיו אנחנו נעבור לנושא אחר שלא קשור, אנחנו עכשיו רוצים לדבר על הבעיה של במעבר אחד, לדבר על גלעד שליט. אז אתה אומר, איזה מעבר אחד? אתה מדריכה לדבר על אותו דבר, במילים שונות. יפה. רגע, רגע. אם אתה מצליח לקלוט שהוא תמיד מדבר על אותו דבר, תמיד מדברים על בעיות. לא, עכשיו שימו לב, שימו לב, שימו לב, גם הוא אמר, הוא תמיד מדבר על בעיות, גם זה כללי מדי. גם להגיד הוא תמיד מדבר על בעיות, זה עוד פעם כללי. לא, כרבים באפריקה זה בעצם אינטרסים כאלה וכאלה, וזה בדיוק אותם אינטרסים שהוא אומר לעשות ולא לעשות, בדיוק אותו דבר, אותו דבר בדיוק. אותו שכל, אותו דבר, רק בצורה אחרת. ומה שקורה אינטרסים? בני אדם. אבל עוד פעם, אבל זה כללי. רגע, רגע, רגע. אני פשוט כמו מעייף. אני ישר הולך לשם. אני מסכים. סוף, אבל אוטומטי. אני מסכים. אני אפילו לא רואה את הטלוויזיה כבר. אני מסכים איתך. אני מחבר אותה בכלל. לא, לא, תגיד, אני אפילו לא רואה את עצמי בכלל. לא יודעת שאני כן. אני מסביר עוד פעם. אני מסכים איתך. תקשיב, אני מסכים איתך. אני רק אומר שהרעיון, ההתקדמות, ההתפתחות, מצד אחד, למה אני צריך להתפתח? הבנתי שזה אחד, לא רוצה להתפתח. עזוב אותי, לא, הבנתי שזה אחד, תתפתח אתה. אני לא רוצה להתפתח, לא מעטי להתפתח. מצד שני, זה כמו שנגיד אנשים הבינו שזה אחד, נניח, אומרים, עזוב, לא מעטי יותר, לא רוצה לדעת. נניח. למה נניח? כי מהיבט מסוים, אם הבנת שזה אחד עשה לך כל כך טוב, אתה רוצה את זה עוד פעם. מהיבט אחר, עזוב, זה כל כך טוב לך, שאתה כבר לא יודע שזה, זה כבר לא מעניין אותך יותר. שאת שני הצדדים. עכשיו תסתכלו, אני אומר כזה דבר, האחדות היא בעצם על ידי הבנה שכלית. ההתפתחות שאתה אומר, טוב, ועכשיו מה? רואים קודם, ועכשיו מה? ועכשיו, בכל דבר ודבר בחיים, תנסה להבין למה גם ההפך שלו נכון. לדוגמה, אתה בעבודה, בא לקוח, אומר לך, אני רוצה שתשים לי צבע לבן. האם אתה בשכל מבין למה גם צבע שחור טוב בדיוק כמו לבן? לא בגלל שבאופן כללי זה שווה. למה לצורך שלו הספציפי, לבן ושחור טובים באותו מידה? אני מבין שלא אכפת לי מה הוא רוצה לשים על הכיפה. זה מה שאמרתי, אני מסכים איתך. זה אתה אומר, נכון, אני מסכים איתך, סוף הדרך מסכים איתך. כן, אבל זה לא מחזר. לא, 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 הוא אומר, לא, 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 לא. הוא אומר, למה אני צריך להסתבך? אתה תחפש לי למה זה שווה. אני מבין שהכל שווה וזהו. לא אכפת לי, אתה תחפש... לא, לא, עכשיו תסתכלו, עכשיו תסתכלו. אבל ההבנה עצמה. כי הוא משתה מנגו או כל. ההבנה עצמה. לא, לא, רגע, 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 רגע. לא, אני פה. הנה, דוגמה, דוגמה. רגע, חברים, תראו, קחו דוגמה מעכשיו. הוא אומר, אני לא רוצה להבין, אני כללי. אתה אומר, לא, ההבנה. כשאתה אומר לו ההבנה, ההבנה, אתה מבין למה שאתה אומר לו לא טוב? תוך, עכשיו תוך כדי שאתה מבין לו את ההיפוך. הוא אומר, אני אין לי כוח להתעמק בפרטיות, אני מספיק לי הקרל יוזר. אבל לא, אתה רוצה לחזק את זה בפרטיות. לא, יש דברים שכן. רגע, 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 רגע. רק זו. הוא אומר, אני מספיק לי להבין שזה אחד באופן כללי. אנחנו אומרים לו, לא, אבל תקשיב, אבל תבין באופן פרטי. עכשיו, תוך כדי שאתה אומר לו, תבין באופן פרטי, אתה גם זוכר למה להבין באופן פרטי זה פחות טוב?
זה הכוונה להבין באופן פרטי. אני מבין את זה. בסדר, לא, אני רק אומר שתוך כדי שאתה אומר לו, תקשיב, אבל אתה צריך להבין את זה באופן פרטי, תוך כדי שאתה אומר לו את זה, תקלוט שאתה בעצם אומר לו דבר לא נכון בכלל. מבין את זה. זה, את הבנת? זה נקרא... לא הבנתי למה זה לא נכון. יפה, רגע, רגע, תעצרי. רגע, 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 לא, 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 הנה. יש את זה וגם את זה, זה גם באופן כללי. להגיד, למה זה לא נכון? כי יש את זה וגם את זה. זה עוד פעם הסבר כללי, זה לא הסבר פעני. רגע, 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 זה כמו שהוא הרבה פעמים אומרים לו משהו, הוא אומר, רגע, אבל אם זה, אז יש גם את ההיפוך. זה גם הסבר כללי. זה לא, תקשיב, הנה כוס, הנה כיסא. כי אם יש את זה, יש גם את ההיפוך. זה הכל טיעונים כלליים. אבל מה עכשיו? מה זה כי אם יש? מה התכלס? כי יש ואין זה אחד. מה זה יש ואין זה? אני הרבה פעמים בפרקים ובדברים, אינטרציה חברתית, עכשיו עושה ככה. אנחנו עושים על עסקים. ואז אנשים לא צריכים לתפוס את זה הרבה פעמים. אני כבד על אנשים. כי זה שכל גדול שאתה הגעת למסקנה הזאת אחרי 20 שנות חיפוש, ואתה רוצה שהוא יבין אותך בשתי שניות חיפוש. מה חבר רבית? סתם, כאילו באמת שזה כאילו יכול לכתוב. זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה לברוגס, אני רגע רוצה להסביר, תקשיבו, תקשיבו. בואו נסביר כאן. אפשר איך אני חוזר ללמטה? רגע, רגע. יפה רגע, איך אתה חוזר ללמטה? ככל שיהיה יותר דברים בפרטיות שאתה תבין למה זה אחד, אתה גם תצליח בפרטיות להסביר לו למה זה אחד. אז תלך לפתרון הכללי. אני רגע רוצה להסביר לכם, תקשיבי. אני גם לא חושב שלא משנה זה האחדות. רגע, רגע, תתרכזו, תתרכזו. לא משנה האחדות. עכשיו. משנה זה האחדות. מה שקורה, בגלל שאני מסביר לכם דבר חדש, זה קצת מלבד בלם. קצת. כן. בסדר, הלאה. טוב, בואו נתקדם. כמה שאתה אומר, כמו שקרה, הוא כאילו איך אני... רגע, רגע, חכה, חכה, רגע, תמתין, תמתין, רגע, תמתין, תמתין. כשבן אדם מבין שהכל אחד באופן כללי יש עוד דבר. כשבן אדם מבין שהכל אחד באופן כללי, גם הרבה פעמים יותר קשה לו להסביר את זה לאחרים. למה? כי זה שכל כל כך מופשט. כי אני אומר, הכל אחד. זה שכל כל כך מופשט שאיך אתה יכול להסביר את זה למישהו, אבל אם אתה מבין שזה אחד, אז אתה יכול להסביר לו את זה. תראה, תסתגלו. מצד שני, אתה יכול להגיד, אבל אם אני מסביר לו שזה אחד, עוד פעם עבדתי עליו. אני רוצה להסביר לו שהכל אחד. אז הוא לא הבין אותי מהפעם, אבל בעוד מהפעם לפחות הוא הבין אותי. כי אם אני אסביר לו שזה אחד וזה אחד וזה אחד וזה אחד, הוא עדיין לא יקלוט שהכל אחד. אז עדיף לי שמהפעם יקלל אותי, ושבעוד מהפעם לפחות יבין שזה אחד סופי. עכשיו, אתם יודעים, עכשיו תרכזו. תמיד יש דבר בדוגמה, עכשיו תרכזו רגע, תרכזו. עכשיו בדוגמה, הוא אמר שהוא מבין שזה אחד בכלליות. את אמרת לו, לא, אבל בפרטיות הוא פרטיות. תוך כדי שאמרת לו את זה, את היית צריכה לנסות להבין למה שאת אומרת לא, ההפך של זה נכון. ולהבין את זה עכשיו, עכשיו, רגע, רגע, למה זה גרם? למה מה שאני אומרת לו, בו זמני, זה גם טוב שאני אומרת לו וגם רע שאני אומרת לו. כן, אבל... ואז בחרתי להגיד לו. בסדר, אני לא אומר שאני אומרת, רק תוך כדי שאת מדברת, תזכרי למה גם ההיפוך נכון, לדוגמה. למה להבין שהכל אחד באופן פרטי על כל דבר, למה זה רע? כי אז זאת תהיה תנועה, למשל. לא! ואם אתה זוכר שהכל אחד באופן כללי גם אין תנועה, הפוך, יש יותר סיכוי שיהיה תנועה כשזה באופן פרטי מאשר באופן כללי. אני חושב שאתה צריך לזכור את זה באופן מעשי, כאילו להגיד אני צריך לזכור. אז זה צריך להגיד לך, טוב, יש תחושה שזה כאילו... זה לא, זה ברור שזה צריך להראות את התנועה. תרגיד, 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 עד שזה נכנס לזכור. חברים, ברור שזה במתור אחד, אתם איבדתם כל קשר. אתם מביאים אותי חלקית ככה, מטושטש, מעופל. אני מסביר אותך. נכון. כי תקלטו, כשהסברתי באופן כללי שזה אחד, טוב, הבנתי, כללי אחד, יאללה, סגר. עכשיו אני צריך להסביר לי שזה אחד, זה... עזוב, תסביר לי כללי, הבנתי, אין לי כך צמצם לי, תפרק לי, אני אסביר, אני רוצה לך. תראו, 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 הוא אמר, אני מסביר, חכה, חכה, אני נותן לך את המעבור, חכה. הוא אמר, אני זוכר באופן כללי שזה אחד. אז אמרנו לו, אבל אם אתה זוכר באופן כללי, זה חוויה יותר חלשה. תבין באופן כל דבר ודבר, תבין למה זה אחד, באופן פרטי, לא רק מצד שזה הכל אחד. מצאת שזה עצמו אחד. אבל מה החיסרון בזה? שהעוצמה היא הרבה פעמים פחות חזקה. כי אם אני מתחבר למקיף הכי גדול, אני בבת אחת, אני בבת אחת בכלום מוחלט. פה אתה אומר לי, תקשיב, זה אחד. זה אחד.
תקשיבי, להתחבר למקיף מצומצם, זה עדיין צמצום. אם אני מבין בשכל שלי שזה שווה לזה, זה אומר שאני בנפרדות. מצד אחד, אני באחדות באופן פרטי, הבנתי ששני דברים דומים. מצד שני, אני בנפרדות. כי למה אני צריך להגיד שזה שווה לזה? הכל אחד. בואו נתקדם בסיפור, בואו נתקדם בסיפור. לא נכון, לא נכון, הפוך עכשיו. למה זה אחדות חלום? הפוך, הפוך. אם אתה מבין שכל דבר הוא אחד, שהכל אחד, כל אחד בפני עצמו, זה אחדות שקרית. למה? כי אתה עדיין מבדיל בין האחדות הזאת. אם אתה מסוגל כל דבר בעולם להסביר זה כמו זה, זה כמו זה, זה כמו זה, זה אומר שאתה באחדות שקרית. למה? שקרית. אני אומר עכשיו הפוך ומתקדם, למה שקרית? כי זה אומר שאתה עדיין מצליח לתפוס במוח שלך נפרדות בכלל. זאת אומרת, יש בן אדם, אומר, אני מושם לך על מה אתה מדבר, זה אחד, לא יודע, אל בלבל לי במוח שזה דומה לזה, הכל אחד. גם הפרטים. מה, אתה מנסה לעבוד עליי שזה דומה לזה? הכל אחד בכלל. על מה אתה מדבר? זה אחד מוחלט הכל, סופי, סגור. מה אתה מספר לי שזה? לא, בפרטיות תזכור. מה בפרטיות? איזה פרטיות? זה אחד מקיף גדול, סגור, סופי, סגור. תמיד יש את שני הצדדים עכשיו. עכשיו, זה בדיוק אותו דבר, עכשיו סתכלו. לא חשבתי, כאילו, אתה אומר פרטי כללי. פרטי כללי, אבל אם אתה באחד, זה לבדל בפרטי כללי. יפה, אבל גם כשחשבת את זה, עוד פעם, היית יכול לחשוב גם את ההיפוך שלו. ואז היית עוד יותר באחד. עכשיו בוא נתקדם בסיפור בעלילה. ההוא, אתה לא מגיע אליו. בגלל זה אתה אומר, זה אחד. אתה רוצה, תקשיב, תקשיב. אתה לא מגיע אליו? לא, בסדר, לא, תמשיך. תקשיב, בוא נתקדם. איך מפתחים את חוויית האחדות? רק בעצם השאלה. בכל הבחינות, לא, ומצד שני יכול להיות, ככל שיש יותר צמצומים, תראו, למה יש עולם, למה יש נפרדות? בשביל שאני, כשאני חווה אחדות בפרטיות, זה משהו שאני יכול לעשות אותו רק כשיש נפרדות. נכון. אם לא הייתה נפרדות, אז היה לי אחדות אחת בכלליות, כל כך אחדות שאני לא יודע שזה אחדות וסדר מאוד הדיון. אבל עכשיו, שיש לי הרבה נפרדות, אז אני יכול לחיות עוד פעם אחדות, ועוד אחדות, ועוד אחדות, ועוד אחדות, ועוד אחדות, שמצד אחד זה טוב, כי אני חווה הרבה פעמים אחדות. מצד שני, אבל אני לא חווה את האחדות האינסופית, כי אני ממלא צמצומים. עכשיו תסתכלו. עכשיו, איך בן אדם יכול לפתח את חוויית האחדות? זאת השאלה. איך לפתח את זה? הוא אומר, תקשיב, הבנתי שבאופן מוחלט אין שאלה, הבנתי שבשורש הכל אחד, הבנתי זה, איך אני מתקדם, איך אני מפתח את החוויה? תשובה אחת אומרת, יש לנו, גם עכשיו פה אפשר לענות בכלליות, אפשר לענות בפרטיות. למה לך לפתח? בכלליות, תקשיב, אחד, אל בבית המוח, לא לפתח, לא לפתח, אחד, שתיקה, אם קשה לך עם האחדות שלך, שתוק גם על זה. אז כאילו, עוד יותר לך. אם קשה לך עם השתיקה, לא הגעת לשם בבת. לא, לא, אנחנו מנסים להסביר, זה לא, זה פירוש של נפרדות. לא הגעת זה עוד פעם נפרדות. הבנתי. ואני אומר, תראה, הגעתי לאחדות, הבנתי שזה אחד, איך אני יכול להתפתח? מה אני עושה עם זה? תראו לו, לפתור.